אז אני היום הולך לפגוש כמה חברים מהVR Trend במציאות, וכן, אני מצלם איתכם מהטבלוג הזה עם מצלמת קייס אוזניות, כמו שאתם יכולים לראות. בוא נראה לאן יום הזה ייקח אותנו, והנה פה אחד הגיע, אנחנו בעזריאלי. טוב, הקטע המצחיק זה שבVR Chat הדמות שלי בדרך כלל היא קמרה הד, אז שיזהו אותי. צד אדם, מה קורה? עכשיו אני רוצה להראות שזהו אותי. Here goes nothing. אוקיי, חבר'ה, תעמדו מול הרחפן. הרחפן מאוד חכם, יש לו עיניים בתחת ובראש, אז הוא יודע לזהות מכשולים, כאילו, בגלל הוא מזה את המניין פה. אז אני אעשה את זה מה ש... לא, אני חושב שמה שהופיע לו זה... כן, העמוד הזה. רגע, הוא התחיל! הוא ננעל, עלייך הוא ננעל! עליי הוא לא רצה. אוה, סאו רייסט! תסתכלו פה. יו, זה מטורף! עכשיו הוא יחזור לבד. תראו, no hands! הוא חוזר לבד. טוב, הוא מתלונן שקשה לו. בואו נחזיר אותו בכוח. תקופפו, הרחפן עובר למצב ספורט. מה? זה לא מצחיק, אם מצב ספורט הוא מכבה את החיישנים. אני חושב שהפלוס הכי גדול במפגש הזה עם כל החבר'ה מהVR Chat זה שבאמת כולם מרגישים לגמרי, לגמרי באותה סירה, כי כולם כזה, כולם מוזרים באותה במידה שווה כאותי, שזה הפך את זה למאוד נחמד. עוד קבוצה של חבר'ה מהVR Chat הצטרפו שלא רצו או יכלו שנצלם אותם, אז המשכנו כמה שעות בכיף בלי מצלמה. עם כמה חברים מהצבא שהם תפקיד מסווג, אז לא יכולתי לצלם אותם, בגלל זה פשוט יש מה שנקרא פער לא קטן בצילומים. וכמובן שהספקנו לשבת לאכול בבלק, למי שרוצה לתאר לעצמו מה אכלנו, ככה זה נראה. אנחנו הולכים לפגוש עוד חבר, ושוב, כל היופי הזה, שכל המפגש הזה, הוא כאילו, החברות הזאת מובססת במציאות מדומה. גם את החבר הכי טוב שלי, ששמו ניק, פגשתי במשחק מחשב לפני יותר מ-10 שנים. רק לצורך רפרנס, שתוכלו להשוות דבר לדבר. אתה? שלום. אמרתי שאני גדול, לא? מה העניינים? איזה אח. קטע, לראות אתכם, חבר'ה. אחי, טוב לפגוש אותך במציאות, סוף סוף, בשעה טובה. בשעה טובה. אפשר לחשוב כמה חסרתי לכם, בואו. כן, חסרת מאוד. אני חיכיתי במיוחד. פנדה! טנצ'י! אני לא יודע איך להזכיר. שלום. אני מסתובב כמו זר, מה עשה שלום הכיפה נפנית? איפה פיורי? פיורי שמה, הבחור עם הזקן הלבן. אני אותו מזהה עם הצמה, רגע, הוא עדיין מצמה. כן. כן. הוא גידל, הוא גידל בחזרה. וואלה. אני לא יודע אם לקנות לך או שדיפות אותך. אז אתם רואים כמה שזה קל, פשוט, וגם חשוב לגבש את החברות גם מחוץ מגבלות המסך שלנו. על כל מקרה, כל הפרטים לדברים שהזכרתי בסרטון יהיו בתיאור הסרטון למטה.